Entendu. Ouais, ça c'est bon, Ali. תגיד, אחרי מסע כזה אתה לא צריך להחליף את השמיגים? אלי, אתה לא צריך להחליף שמיגים? כמה קומות יש באוהל הזה? הייתם בתור GPS? לאט לאט, אנחנו רוצים להתרשם. לא, הוא עושה לך להביא את הרבה אני מבין. תופס לנו על מושג. אבי, בתור צייר, הכל לא משנה. אנחנו לא משנה שיש להתפלל. נחל ברק? לא, לא מוכן. אנחנו רק נחל ביבי. נחל ברק לא יודעים. ברק פרה לצלנו בצפון. רגע, אבל מתחילים קצת במקום אחד, ומה, זה מסלול מעגלי? כן, עולים למעלה, דרך הסולמות.